ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, יטמאו אותה בדרכם ובעלילותם, כטומאת הנידה הייתה דרכם לפניי, וישפוך חמתי עליהם, על הדם אשר שפכו על הארץ, ופגילו להם טמאוה, ואפיץ אותם בגויים, ויזהו בארצות, כדרכם וכעליל אותם שפטטים, ויבואו אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם חודשי, באמור להם עם אדוני אלה, מארצו יצאו, ויחמול על שם חודשי, אשר חללוהו בית ישראל, בגויים אשר באו שמה. לכן, אמור לבני ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, לא למענכם, אני עושה בית ישראל, כי אם לשם חודשי אשר חללתם, בגויים אשר באתם שם, וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חללתם בתוכם, וידעו הגויים כי אני אדוני, נאום אדוני אלוהים, בקדשי בכם לעיניהם, ולקחתי אתכם מן הגויים, וכיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם, ומכל גילוליכם אטהר אתכם, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. ועשיתי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, ומשפטיי תשמרו, ועשיתם, וישבתם בארץ, אשר נתתי לאבותיכם, והייתם לי לעם, ואנוכי יהיה לכם לאלוהים, והושעתי אתכם מכל טומאותיכם, וחרתי לדגן והרביתי אותו, ולא אתן עליכם רעב, והרביתי את פרי העץ ותבונת השדה למען אשר לא תיקחו עוד חרפת רעב בגויים, וזכרתם את דרכיכם הרעים, ומעלה לכם אשר לא טובים, וחוטאתם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם. לא למענכם אני עושה, נאום אדוני אלוהים, יוודע לכם, בושו יקלמו מדרכיכם בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, ביום טהרתי אתכם מכל עוונותיכם, והושבתי את הערים, ונבנו החורבות, והארץ הנשמה תעבד, תחת אשר הייתה שממה, לעיני כל עובר, ואמרו, הארץ הלזו, הנשמה הייתה כגן עדן, והערים החורבות, הנשמות והנהרסות בצורות ישבו, וידעו הגויים אשר ישארו סביבותיכם, כי אני אדוני בניתי הנהרסות, נטעתי הנשמה, אני אדוני דיברתי ועשיתי גואלנו, אדוני צבאות שמו חידוש ישראל.